ראיי, בעקבות הדברים שנאמרו על ידי הרב הראשי, הרב יצחק יוסף, במוצאי שבת על גיוס בני הישיבות, התלבטתי מאוד אם לדבר, אם מפני כבוד התורה ואם כדי להרבות בשלום. והחלטתי לדבר בשביל כבוד התורה ובגלל הדמעות של אשתי, כבוד הרב. הדברים שלך על גיוס בני הישיבות גרמו לאשתי לבכות 24 שעות. ואני רוצה להתחיל בדמעות של אשתי, אימא של אמיתי, סרן אמיתי גרנות, שנפל בקרב מול חיזבאללה ב-15 באוקטובר ל' בתשרי, לפני חמישה חודשים. אמיתי היה בחור ישיבה, בן 24. הוא למד שלוש שנים בישיבה. הוא התגייס, היה קצין. הוא מאוד מאוד רצה לחזור ללמוד בישיבה. מאוד רצה. הוא אהב את התורה אהבת נפש. אף אחד, כבוד הרב, לא הכריח את עמיתי להתגייס. שום גזרה לא נגזרה עליו. הוא הלך לצבא כדי לקיים מצוות עזרת ישראל מיד צר, מלחמת מצווה. וכדי לקיים לא תעמוד על דם רעך. וכדי להיות עסוק במצוות הצלת נפשות, פיקוח נפש. וכדי להיות נושא בעול עם חברו. ומאותם סיבות ממש הלכו 18 בחורי ישיבת עלי, שנהרגו על קידוש השם להתגייס לצבא. ותשעת בחורי ישיבת ההסדר בירוחם, ותלמידי ישיבות רבות, גבוהות, והסדר ואחרות ברחבי הארץ ומכינות, כדי לקיים את כל המצוות האלה, כדי לקחת אחריות. חלקם נהרגו על קידוש השם, חלקם נשארו בחיים, בעזרת השם ייבדלו לחיים ארוכים. הם הלכו לצבא כי הם רוצים לקיים את התורה באמת, כי הם רוצים תורה שמביאה לידי מעשה, כי הם רוצים תורה שיש בה אחריות, ולא תורה שיש בה הפקרות או פחד. ועכשיו לדמעות של אשתי, אביבית, אימא של עמיתי. אני שואל אותך, כבוד הרב, בשם הדמעות שלה, עמיתי טעה? לשב הוא שוכב עכשיו מתחת לרגבי האדמה בהר הרצל? האם הוא וכל חבריו ששוכבים שם יחד עמו ובעוד בתי עלמין ברחבי הארץ, היו צריכים להישאר בישיבה ולהשאיר את הצבא, את מסירות הנפש, רק לחילונים? או אולי לנסוע לחו"ל כדי ללמוד תורה ולא להתגייס? כבוד הרב, אתה צריך לבקש מחילה מאשתי, מהדמעות של אשתי, ולעלות להר הרצל ולבקש מחילה מאמיתי, בחור ישיבה ולוחם, ומכל הצדיקים והקדושים והטהורים, לומדי התורה, שבחרו להילחם, וגם אלה שאינם לומדי תורה, שמסרו נפשם. לעזוב לחו"ל כדי לא להילחם מלחמת מצווה? בפיקוח נפש לאומי? כבוד הרב, אנחנו ברוסיה, הצבא הוא צבא הצאר. החיילים הם קנטוניסטים? אתה הראשון לציון, לציון, כבוד הרב, לא הראשון לברוקלין, לא הראשון לבגדד. יש לך אחריות על עם ישראל. ועוד דבר אחד, כבוד הרב דיבר נגד גיוס בכפייה. אני רוצה להבטיח לרב ולכל אחיי בני הישיבות, אל תדאגו, לא יהיה גיוס בכפייה. ואולי זה מדאיג אתכם שלא יהיה גיוס בכפייה, כי האחריות אצלכם על עם ישראל, על התורה. הדרך הכי קלה להתחמק מהאחריות האמיתית לתורה ולעם ישראל, זה להפוך את הגיוס לגזירת שמד. נגד גזירת שמד אפשר להילחם, אפשר לעשות הפגנות, אפשר לצעוק. אז לא, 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 אין גזירה כזאת, גם לא תהיה. זו ארץ ישראל, הצבא הוא שלנו, הוא של כולנו, אנחנו אוהבים אחד את השני. הבעיה, האתגר, הוא לא גזירת שמד, אלא הושטת היד כפשוטו של הצבא. שלנו, של אחינו החילונים, הושטת יד שהיא בקשת עזרה ובקשת שותפות. עם ישראל זקוק לכם, בני הישיבות, בשביל השותפות. הוא זקוק לחיילים לוחמים, פשוטו כמשמעו, אתם יודעים למה? כי יש 580 הרוגים, וכי יש אלפי אלפי פצועים. הוא צריך למלא את השורות כדי להגן על הבית, כדי להגן עלינו, כדי להגן עליכם, כדי להגן על כולנו, בלי הבדל. האם אתה מציע, כבוד הרב, לתלמידיך לברוח לחו"ל, או להישאר בישיבות מתחת לסטנדר? זאת התשובה להושטת היד, לבקשת העזרה בהצלת נפשות? אני רוצה להגיד משהו על הטיעון של לפיד וליברמן. עוד פעם עושים סיבוב פוליטי על גיוס בני הישיבות, כבר היינו שם לפני עשר שנים. חברים יקרים, האמת, גם כשלפיד וליברמן אומרים אותה, נשארת אמת. התורה... גם כשלפיד וליברמן אומרים אותה, נשארת תורה. אם לפיד וליברמן יגידו לשמור שבת, אתם תחללו שבת כדי לא לעשות מה שלפיד וליברמן אומרים. אם לפיד וליברמן יגידו לתת צדקה, אתם תפסיקו לתת צדקה בגלל שלפיד וליברמן אומרים. זה לא הם אומרים, זה הקדוש ברוך הוא אומר, זה התורה הקדושה אומרת. זה אחריכם בני ישראל אומרים. אחריכם יבואו למלחמה ואתם תשבו פה. יכול להיות. אני רוצה לומר כמה משפטים לבחורי הישיבות. אומרים לכם כל הזמן, שבט לוי, שבט לוי. אם עוד לא פתחתם רמב״ם בהלכות שמיטה ויובל, תעשו את זה. ותראו שהרמב״ם מעולם לא פתר את שבט לוי ממלחמת מצווה, וספק אם הוא פתר את שבט לוי ממלחמת הרשות. ואתם אינכם שבט לוי, אלא אתם אותם אנשים שהרמב״ם כותב עליהם בהלכה האחרונה, שכל מי שמלאו ליבו יכול להתגייס לתורה, לקדושה, לעבודת השם. בוודאי שזה נכון, אבל לפתור מהמלחמה? בהלכות מלכים, כשרמב״ם באיזשהם מההלכות, אפילו חתן מחדרו וחלה מחופתה. איפה יש פטור ללומדי תורה? בצבא של דוד המלך לומדי התורה היו פטורים? אז נכון, תגידו, אשקופה, אנחנו חרדים, יש סכנה להיפגש עם העולם מבחוץ. זה נכון, יש סכנה כזאת. ויש אחריות לירת שמיים וליידישקייט. אז תלכו לרבנים שלכם ותגידו להם, בואו לא נתנהג כמו ילדים קטנים, פחדנים. הצבא לא יכול לקבל אותנו. אנחנו רוצים לקיים את מצוות התורה. אנחנו רוצים להיות שותפים עם עם ישראל, אנחנו רוצים ללכת לצבא. נלך לצבא ונראה איך אפשר לעשות את זה. איך אפשר למצוא הסדרים טובים ונכונים, כמו שיש לישיבות ההסדר, ויותר טובים אם אתם רוצים, כי יהיה יותר טוב אם תבואו, שבחורים, יראי שמיים, עם יידישקייט, יכולים לשרת בצבא, ולצאת משם עוד יותר טוב, שהתורה שלהם תהיה עוד יותר מלאה. לא תורה סגורה בדלת אמותיה, תורה שמפריחה את השממה, שמפריחה את ארץ ישראל, את עם ישראל, את הלבבות. איך התורה מתחברת לעם ישראל, אפשר לעשות את זה. תגידו אתם לצבא מה אתם רוצים. והצבא יגיד באופן מקצועי, מה אפשר? אל תגידו כמו ילדים, הצבא לא רוצה. הצבא רוצה, הוא מאוד רוצה, הוא גם מוכן, קחו אחריות. זאת אחריות של כולנו, חברים. אני רוצה להגיד לבסוף משהו לאחינו החילונים. אי אפשר לגשת לסוגיה הזאת של לימוד התורה ושל בני הישיבות בלי לדבר אמת. אני רוצה להתייחס לשני היבטים. אלה מכם, זה כמובן לא כולם, אבל אלה מכם שקראו להפסקת התנדבות ולאי גיוס, צריכים לתקן את דרכיהם ולהגיד באופן מפורש, טעינו. ורק אז אדבר על גיוס. כי אם מסיבות אידיאולוגיות אפשר להפסיק להתגייס או לא להתנדב, מכל מיני סיבות, מצד שמאל, אז אפשר גם מסיבות אידיאולוגיות לא להתנדב מצד ימין. וצודקים החרדים כשהם אומרים את זה. אתם לא יכולים להטיף לנו מוסר אם אתם כך. נכון, זה לא כולם. אבל מי שעשה את זה, צריך לומר בפה מלא, אין שום סיבה שפוטרת אדם מישראל מגיוס או משירות בצבא, ולא מאיימים על הצבא בשום אופן. זה דבר אחד. והדבר השני, כדי לדבר בהגינות ובאהבה, וכדי שזה יצליח, על גיוס בני ישיבות, ועל הגיוס החרדי, ולא רק החרדי, יש גם חילונים שצריכים להתגייס ולא מתגייסים, על הגיוס של כולם. אבל קודם כל לגבי הגיוס החרדי, צריך להבין מהו לימוד תורה, וצריך להעריך את לימוד התורה. צריך לדבר עליו בכבוד ובהערכה, וצריך להבין שבלי לימוד התורה לא היינו כאן היום. בלי לימוד תורה של אלפיים שנה לא היינו מגיעים לארץ ישראל. בלי לימוד התורה עם ישראל לא היה משהו מבחינה אינטלקטואלית, מבחינה מוסרית. אין עם ישראל בלי לימוד תורה, אין עם ישראל בלי ישיבות. ואתם, אחינו החילונים, צריכים להגיד לבני הישיבות, מאחורי הישיבות החרדיים ולכולם, אנחנו רוצים את הישיבות, אנחנו לא נפגע בהן. גם אנחנו רוצים ללמוד תורה, כל אחד בדרכו כמובן, בחירות. אנחנו נגן על הישיבות, אנחנו אפילו נתמוך בישיבות, אם אתם תהיו שותפים. זה מה שאתם צריכים להגיד להם, בפה מלא. נעזור לכם, נקיים את הישיבות. נדאג לתורה שלכם, נדאג ליראת שמיים שלכם, אבל היו שותפים, תהיו איתנו. בדרך הזאת, בדיבור כזה, של הושטת יד, של הערכה, של הבנת כבוד התורה וערכה, באמת יכול להתחולל שינוי. ויכול להתחולל שינוי, המצב קשה, משברי, אבל המשבר הזה יכול להוליד שינוי גדול ביחס בין התורה לעם ישראל. עם ישראל כולו יכול להיות קרוב יותר לתורה, ובני התורה יכולים להיות הרבה יותר קרובים לעם ישראל. ואני מקווה ומתפלל שדברים אלה יתקבלו באהבה.